הייתה מוטיבציה לכתיבת הספר סייברמניה ביחד עם אמיר רפפורט שכבר הזכרתי, דווקא עכשיו, האם לתקופה שאני אקרא לה הפרועה והכמעט כאוטית שאנחנו נמצאים בה, הייתה השפעה על הנושא הזה? אני חושב שבמידה מסוימת כן, זאת אומרת, לאחר שסיימתי תפקידי, הגעתי למספר תובנות שהוביל אותי להציע לאמיר לכתוב ביחד את הספר, והתובנות היו אחד, שרוב האנשים לא מבינים מה זה סייבר, יש להם איזושהי קונוטציה בראש של משהו עם הקרים, תקיפות, דברים לא טובים, אבל הם לא מבינים מה שנקרא את היסודות שבעצם יש כאן ממד חדש לחלוטין שמשנה את ההתנהגות האנושית, וזה הרבה מעבר לתקיפות. שתיים, שהעולם עבר בעצם שינויים מאוד מהפכניים במהלך העשור האחרון, שינויים שכמובן הבסיס שלהם הוא עוד לפני כן, שבעיניי הם דומים למהפכה התעשייתית, ואנשים צריכים להבין ולהכיר. ושלוש, שישראל עשתה כאן כמה צעדים מאוד מרשימים, והגיעה להישגים יוצאי דופן, יחסית לעצמה וגם יחסית לעולם. וכל אלו ביחד, מן הראוי שאנשים ידעו, יכירו, מה שיאפשר לדעתי לשיח הרבה יותר טוב של כל אחד, יאפשר לאנשים להכיר את העולם החדש שבו אנחנו נמצאים, יאפשר למנהלים להבין יותר טוב את הבעיות שבפניהם הם עומדים. וכל אלו ביחד הובילו אותה לנסות לכתוב, ונקרא לזה שילוב של ספר מסביר עם דרמות והיסטוריה, אבל כזו שקרתה ממש עכשיו.